עוד מעט יגיע אליי הביתה אבא שלי, פיני אביבי, דמות שמאוד מאוד מאוד השפיעה ומשפיעה על החיים שלי. אבי היה 51 שנה דיפלומט במשרד החוץ, הוא היה צוער כבר בגיל 17, וכל הילדות למעשה נענו ממדינה למדינה, המון המון חוויות שנדבר עליהן, חוויות משותפות, גם האתגרים של הוריי ושל אבי בתפקידים הדיפלומטיים שלו, גם האתגרים שלנו כילדים שהתלוו לאותן שליחויות. ננהל על זה שיחה מעניינת, ובכלל, אני חייב לומר שאבא שלי זה מישהו שמאוד מאוד מאוד השפיע עליי. מאוד השפיע על מי שאני, על צורת החשיבה שלי, על הגישה שלי לחיים והגישה שלי בכלל לאנשים. והיום נחזור לאותה תקופה. אתה יודע, אני חושב שכמשפחה חווינו כל כך הרבה חוויות. 51 שנה היית דיפלומט. חצי מהתקופה הזאת היינו בשליחויות, או בוא נגיד, אתה היית בשליחויות חצי מהתקופה. אני חושב שאף פעם לא באמת דיברנו על זה, ממש. האמת היא ששיחות עומק אני לא זוכר יותר מדי. כן, היו לנו שיחות, אבל בדרך כלל היו נושאים שדיברנו עליהם, ואני לא חושב שדיברנו על עצמנו אף פעם. נכון. אז אולי נתחיל מזה שבאמת, אתה יודע, 51 שנה. היית דיפלומט באיטליה, בחוף השינה, בצ'ילה, בארגנטינה. חזרת לאיטליה. לאחר מכן חזרת גם לדרום אמריקה. קולומביה ועוד פעם צ'ילה. והשליחות האחרונה שלך הייתה בטורקיה. שליחות משמעותית. והייתי רוצה לשאול אותך, מכל השליחויות האלה, איזה חוויות היו החוויות הכי משמעותיות שלך מבחינה מקצועית, כדיפלומט? מה באמת היו הרגעים המכוננים? השליחות הראשונה שהייתי בארגנטינה, כשהיינו בארגנטינה, המשמעות שהייתה שאנחנו עבדנו בנושא הנעלמים, בנושא היהודים שנעלמו. ידוע שבארגנטינה באותה תקופה נעלמו כ-30 אלף איש, כ-3,000, 10% מהם היו יהודים. היהודים, כמו היהודים בכל העולם, תמיד היו השכבה המשכילה. והשכבה המשכילה הזאת הייתה מאוד מאוד מעורה בחיים הפוליטיים של ארגנטינה, והרבה מהם נחשדו, בצדק או שלא בצדק, שהיו במחתרות שפעלו כנגד המשטר הצבאי. למעשה במשך שנים טיפלנו בכל אלה שאנחנו מנסים למצוא אותם בבתי הסוהר, וכאלה שנעלמו בכלל. והמפגש הזה עם משפחות הנעלמים נשאר לי עד היום כאחד החוויות החזקות ביותר בחיי. כי יום יום נפגשתי עם מאות אימהות של אנשים שלא חזרו, לעולם לא חזרו יותר, ועם אחרות שהצלחנו לשחרר את הילדים שלהם מבית סוהר. תקופה שנייה שהייתה מאוד מרתקת, מאוד שונה ולגמרי בהפוך, זו התקופה שהיינו ברומא כיועץ תרבות. אף דבר בחיי, אף תפקיד של שגריר, והייתי 3 פעמים שגריר, לא מתקרב לקרסוליים של תפקיד של יועץ תרבות ברומא, שנמצא בעיצומה של כל העשייה התרבותית במקום הכי תרבותי בעולם. ומבחינה מקצועית נטו, טורקיה ללא ספק מדינה אסטרטגית, חשובה בצורה שקשה לתאר אותה במדינת ישראל, משפיעה על חיינו יום-יום, קובעת את מצבנו בזירה האזורית, ולהתעסק שם, בטורקיה, בנושאים הכי רגישים של מדינת ישראל, זו בהחלט הייתה חוויה לא קלה, קשה מאוד, מרתיתה לפעמים, אבל משמעותית. אני זוכר בתור ילד שהגענו לארגנטינה ב-78, משטר צבאי, בבקרים, שהיינו יורדים ללובי של הבניין, והיו מגיעים חמושים עם תתי מקלעים, מלווים אותנו לאוטובוס ממוגן, ומשם לבית ספר שנראה בערך כמו אלקטרז, עם דלתות ברזל והכל בטון, והיו עושים לנו תרגילים, היינו מתחבאים מתחת לשולחן. אתה יודע, זה מצד אחד חוויה אחת, ואני זוכר את כל החיילים ותקופה הזאת של משטר צבאי. ומצד שני, אני זוכר מדינה מאוד שמחה, עם המון טיולים וקמפינגים, זאת אומרת, היה לנו המון המון חוויות ילדות בארגנטינה, לצד באמת התפקיד המאוד מורכב שלך בהתעסקות עם אנשים שנרצחו, נעלמו, גופות במר דל פלטה, חוויות מאוד מאוד מורכבות. היה איזה דיסוננס מאוד מאוד גדול בין היופי של המדינה הזאת, השמחת חיים שלה, הטיולים שעשינו, לתפקיד המקצועי שלך. אנחנו ניסינו מאוד, מאוד מאוד ניסינו לא להעביר את זה אליכם. ולכן נהגנו בכמה שיכולנו לצאת באמת בסופי שבוע לפיקניקים, למועדונים היהודים, הלכנו גם הרבה מאוד להצגות, והיינו צריכים איכשהו לתמרן בין המצב הזה שבו אתה מטפל במשפחות של נעלמים ובאסירים, ובין לנסות עד כמה שאפשר לשמר את המשפחה בצורה נורמלית.
היה מאוד מאוד ניכר לעין, אבל אני זוכר גם את הכמות בתי כנסת. אני זוכר שהיית לוקח אותי בתור ילד, בחגים, היינו עוברים מבית כנסת לבית כנסת לבית כנסת, והיית נותן שם נאומים ציוניים, נלווים, באמת על החיבור לישראל. עליי כילד זה מאוד מאוד השפיע. אני זוכר באמת האופן שבו דיברת על ישראל וחיברת את הקהילות היהודיות באמת לציונות ולארץ ישראל. אז בואו נקפוץ רגע לרומא. כן. וחייב להגיד שזה שהיית נספח תרבות ברומא, לי זה התאים כמו כפפה ליד. אני, אתה יודע, בגיל צעיר כבר ניגנתי, וניגנתי על אורגן, ואחרי זה ועל קלרינט, ואהבתי מוזיקה קלאסית, אז בשבילי רומא זה היה חוויה אדירה מבחינה תרבותית. לכולנו. זו הייתה חוויה שלא חוזרת בחיים. שואלים אותי הרבה על התפקידים שלי כשגריר, כשליח, כמזכיר ראשון, בכל מיני שני נציגויות. אין דבר שמתקרב ולו מרחוק לחוויה האדירה התרבותית שהייתה לנו ברומא, שבה יום-יום, כל ימות השנה, הזמנו לכל מופע גדול של קונצרטים, אופרה, ספורט, מוזיקה קלה ומוזיקה קלאסית, ויום-יום קיבלנו גם המון המון הזמנות, ואני זוכר שהיינו הולכים ביחד להרבה מאוד קונצרטים עם גדולי עולם, באמת עם גדולי עולם. השאלה היא, למה דיפלומטים צריכים להתעסק בזה בכלל? זאת אומרת, בדרך כלל אנחנו מדברים על עבודה מול ממשלה, מדיניות, מדיניות חוץ, והנה אתה עושה תפקיד שאתה מרגיש שהוא אולי התפקיד הכי משמעותי שעשית בקריירה שלך. איך תרבות משפיעה על יחסי חוץ? אתה מביא את הפילהרמונית, אתה מביא אותה. לא המארגן פרטי. ואתה מארגן באולם הראשי של העיר את הקונצרט. ואתה מזמין לאולם, על חשבוננו, אף אחד לא משלם את הכרטיס, זה הכל נעשה בספונסרשיפ. יושבים כל חברי הממשלה, נשיא המדינה וראש הממשלה. יושבים כל חברי הפרלמנט החשובים ביותר. יושבים כל אנשי העסקים החשובים ביותר באותה מדינה. יושבים מיטב העיתונאים של אותה מדינה. ובמשך שעה וחצי רואים את הפילהרמונית הישראלית, איך היא מופיעה וכמה היא שווה, אתה לא יכול שלא לתת בתחושה שבאמת ישראל זה משהו אחר. ישראל זה דבר יפה, זה דבר שצריכים להיות גאים בו. אני חושב שהיום יש הרבה יותר מודעות במשרד החוץ בכלל, העניין של לשווק את ההייטק שלנו, את היקבים שלנו, את התרבות שלנו, ולא לדבר רק על היבטים של צבא, או על היבטים של מדיניות, או על הסכסוך הישראלי-פלסטיני. אני חושב שבמשרד החוץ מבינים את זה, ולצערי בממשלה לא. אחד הדברים שאני מאוד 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 כועס על ממשלות ישראל לדורותיהם, לא על הממשלה הספציפית הזאת, גם עליה. שלא מבינים את הנשק העצום שיש בהסברת ישראל היפה. להראות את ישראל היפה, את האומנות שלה, את התרבות שלה, את ההייטק שלה וכו', זה באמת, אתה יודע, מה שגם ראש הממשלה אומר פעם, מדינת הייטק, זה מה שעושה את הפרצוף היפה של ישראל. וכשאתה מנסה להסביר, אף אחד בעולם לא יצליח לשכנע אף בן אדם בעולם במה שאתה יכול להאמין בכל לבך, זכותנו לארץ הזאת והחשיבות של ההתנחלויות, לא מעניין את האנשים. אבל יש תחושה בציבור, כולנו מסכימים על דבר אחד, אין הסברה טובה לישראל. יש איזו הבנה מאוד מאוד ברורה אצל כולה, אולי כמישהו שעסק בזה כל כך, כל כך הרבה שנים, תנסה לחדד מה הסיפור, מה הבעיה של הסברה של ישראל? בעיה נורא פשוטה. אם בעבר, כשאנחנו היינו בארגנטינה, היו בשגרירות שלנו 18 דיפלומטים ונציגים של כל המדינות, והיה תקציב לכולם לעבוד, היום יושבים שם שגריר וקבט. אז תגיד לי, איך שגריר וקבט שנמצאים במדינה יכולים לעשות הסברה מול כל ארצות ערב ומול 23 מדינות מוסלמיות ואחרות? פשוט בלתי אפשרי. בהשקעה של אפס כסף, בהחזרת תקציבים ובמתן יד חופשית, לא לפוליטיקאים לדבר, אלא לדבר לאנשים שזו המומחיות שלהם, שהשיח הבין תרבותי הוא לחם חוקה מידי יום לעשות את העבודה, מבזבזים את הכסף, ממש מבזבזים אותו, על זה ששולחים אנשים לדבר על ביטחון מדינת ישראל, כל שלא אף אחד לא מבין ואף אחד לא מעניין. תראה במה אנחנו טובים. תשקיע את הכסף בחדש. בפעם לקחנו, והיו 2,500 מועמדים להיות סוערים במשרד החוץ, בחרנו 15. עכשיו צריכים לחפש 15 שיסכימו לבוא. בגלל התנאים שהם ברור, בגלל מבישים. התנאים. אני רוצה לקחת אותך ברגע לטורקיה. לתקופה שלך כשגריר, ובעצם אתה מתמנה להיות שגריר, ממש ארדואן, לראשונה, נבחר.
וזו התמודדות מאוד מאוד מאתגרת. אז אולי תספר קצת באמת על ההתמודדות שלך כשגריר עם עליית ארדואן לשלטון וכל מערכת היחסים בטורקיה. אני הגעתי מיד אחרי שהוא כבר עלה לשלטון, הוא עלה בתקופת קודמי. אבל עליי הוא טל בגלל החשיבות האסטרטגית העצומה במיקום שלה על גבול איראן, על גבול סוריה, על גבול עיראק, כן? לנסות ולהציל את היחסים עם טורקיה. אגב, החוויה שלי מטורקיה, כשאתה היית שגריר בטורקיה, אני באותה עת הייתי ראש לשכת הרמטכ"ל של בוגי, ואני מספר שיום אחד בוגי ואני באנו לביקור רשמי בצבא טורקיה. כן. אנחנו נוחתים בטורקיה, וכמובן על פי פרוטוקול, בערב אוכלים ארוחה רשמית בבית השגריר. אני מוטט את עצמי אוכל ארוחה רשמית בבית של ההורים שלי. מעמד משעשע מאוד. ובסוף הארוחה מעניק לך תשורה מהרמטכ"ל. היא עוד בחדר. כן. ולמחרת אני זוכר שהלכנו לבקר את נשיא טורקיה. נכנסנו ארבעה אנשים אליו. בוגי, פיני אביבי, השגריר, אני אמיר אביבי, ורצה הגורל של הנספח הצבאי, קראו אביב מרסל. כשאנחנו נכנסים, אני זוכר שהנשיא כזה מתיישבים, הוא מסתכל על הרשימה, מסתכל עליך, אומר, תגיד, מה אתם שבט? מה זה כל האביבים האלה? ואני זוכר את ההגעה שלנו לצ'ילה. אני לא זוכר למה, אבל אמא נשארה עוד בארץ עם מירה, עם אחותי, ואנחנו הגענו לבד. וממש זוכר טוב את הבוקר, אולי זה הבוקר למחרת, שאנחנו נוסעים באנדים, אתה לוקח אותי לבית ספר החדש שלי, בית ספר אמריקאי, ארץ זוברת ספרדית, מגיעים. אומר לי, אמיר, זה הבית ספר החדש שלך, בהצלחה, נוסע. ואני בהלם, מסתכל ימינה שמאלה, מקום זר, אמא לא נמצאת בכלל איתנו, אני לא מדבר ספרדית, לא מדבר אנגלית, לא עזר לי לא איטלקית, לא צרפתית ולא עברית. ממש זוכר שמתחיל לפקוד שם. ניגשת איזה ילדה ישראלית כזה, מחבקת אותי, ובוא תיכנס וזה, ומשום מה זה נחרט לי כאיזשהו טראומה, אתה יודע, של הלם, של מעבר, למרות שכבר עברנו כמה מדינות לפני זה, אבל זה היה חוויה מעניינת. אני לא יודע איך אתה חווית את האופן שבו אנחנו הילדים התמודדנו עם המעברים האלה ממדינה למדינה. אז קודם כל, אני מוכרח לציין שאחד הדברים שעד היום אני מתבייש בו, זו אותה פשלה נוראית שלא היית קוראת לאמא שלך, שהיא הבן אדם הכי אחראי בעולם, והכי חושב על צעדים קדימה, וכן קרתה לי. אני באתי, הגעתי במצב שהייתי צריך מיד להתחיל בעבודה. הגענו לבית הספר, אז אמרתי איתך את השיעור בבית ספר, הלכנו לראות, ואני שואל אותך, אתה בסדר? הכל בסדר? אמרת לי כן. ושנים התגעיתי בזה שהבן שלי הלך לבית ספר ובכזאת קלות נכנס. 10 שנים יותר מאוחר, אולי יותר, אמרת לי, אבא, כל היום בכיתי. ואז הבנתי כמה שאני הייתי חסר אחריות. אבל כדי להבין גם עוד משהו, שגם אני לוקח על עצמי את האשמה, כשהיינו בארגנטינה כבר, ואז אמרתי, היו 70 ארגונים שונים שהיינו צריכים לטפל בהם, והשגרות, כולנו, כל ערב יצאנו, כל אחד מאיתנו, למקום אחר לדבר. ובאחד הערבים אנחנו יושבים במטבח, שם אכלנו כשהיינו לבד, כשאין ארוחות רשמיות, ושאלת אותי אם אני יכול להישאר להכין אותך למבחן מחר. אני אומר, תסתכל על הלוח, יש לי היום הרצאה. ואמרת לי, אני מסתכל על הלוח, אבל אני לא רואה בשום מקום, היום אני נשאר עם הילדים שלי. הבנתי את הרמז. ומאותו יום הייתה היה לנו כלל. יש יום בשבוע שמוקדש לילדים בבית. אני חייב להגיד שככל שהשנים עברו, התחלתי לאהוב יותר ויותר את המעברים האלה ממדינה למדינה. אנחנו הרי חזרנו לארץ לבר מצווה, והספקתי ללמוד 3 שנים בארץ, 2 באגרון, ביסודי ושנה בבויר. ואני זוכר, ממש זוכר שכשאמרת לי בסוף כיתה ט', אמיר, יוצאים עוד פעם לשליחות, ואני חושב שזו פעם ראשונה ששאלת אותי מה אני חושב, אז עד אז פשוט נגררנו אחריך, אבל זה היה פעם ראשונה ששאלת אותי, והרגשתי שממש בא לי. בא לי לצאת לעוד שליחות, שאני חושב שזה לא טריוויאלי, אבל זה הפך להיות כזה ב-DNA. ואני זוכר שהגענו לרומא, היה אפשרות לתיכון אמריקאי ותיכון בריטי. החלטתם לשלוח אותי לתיכון בריטי. ואני אספר לאנשים שתיכון בריטי זה כמו הארי פוטר. יש שם בתים, houses, בתים שממש אתה בא ואתה משתבץ בבית, ואתה, יש לך תחרויות כל השנה בין הבתים. שם בבית ספר המקומי הזה, החברה הייתה חברה שכללה
תלמידים מכל העולם, אבל גם קלטה את הרבה מאוד מהאליטה של החברה האיטלקית. ומשום מה היו שם הרבה ימנים קיצוניים, מהפשיסטים, שהיו אנטישמיים בצורה נוראית. והיהודים התביישו אפילו ללכת עם מגן דוד. וביום הראשון שלך בבית ספר, אז אני לא יודע אם אתה זוכר את זה, הגעת לכיתה, עמדו שם שני חבר'ה, חסמו את הדלת, ואמרו, היי יהודון, לאיפה אתה חושב שאתה הולך? ואתה בלי להגיד מילה ובלי להוציא מילה, דפקת עם ראש בראש, נכנסת לבפנים והתיישבת. למחת כל היהודים הופיעו עם המגן דוד. מצד אחד, הייתי מאוד מושקע בלהיות ספורטאי, והפכתי להיות ראש בית בבית ספר שלי, אני חושב שזה מאוד חריג לישראלי. ישראל ראשון, אני חושב שהיה ראש בית בבית ספר אנגלי. כן, זה היה מאוד חריג, לא שהבנתי את זה אז, אבל היום אני מבין שזה היה מאוד מאוד חריג. ומצד שני, במקביל לזה שהייתי עם כל החבר'ה, נקרא לזה הקולים יותר, וראש בית, ושחקן כדורגל, וכדורסל, וכל דבר שהוא כדור אהבתי לעשות, לשחק. היה לי עולם שלם של מוזיקה, עם כל החבר'ה שהולכים לקונצרטים ומנגנים, וניגנתי פסטר וקלרינט, וזה היה עולם דואלי כזה. שאני חושב שברגע מסוים הייתי צריך לקבל החלטה באיזה עולם אני באמת רוצה להיות, ואיך אתה ראית את התקופה הזאת? אני חושבת שזו התקופה שגם התחברתי למוזיקה, התחלתי לנגן. לא, התחררת הרבה יותר מוקדם. אני חושב שהיית בפחות משנתיים כאשר היינו באוסטריה יום אחד, והיינו שם בגרינוויץ', איך זה נקרא שם ברחוב הזה, ששם מופיעות התזמורות הקטנות במוזיקה קלאסית, והייתה שם איזו תזמורת שנגנה, ואתה נעמדת ליד הבמה. שעה, שעה וחצי אחר כך, אנחנו רוצים לקחת אותך הביתה, ואתה נתת לאמא מכה חזקה על היד, ונעמדת, ככה, אני רוצה לשמוע. ואז בפעם הראשונה הבנו שבאמת, באמת, זה שובר אותך. אתה אוהב את זה עד הסוף. אני באמת חשבתי שאתה תמשיך במוזיקה, כי אתה אחד זה הצלחה גדולה. היה לך אחד המורים הנעלים למוזיקה, אבל דווקא העבודה שלי כיועץ תרבות לימדה אותי שגדולי האומנים באמת, באמת, באמת לא מצליחים להתקיים על העבודה שלהם. אנשים לפעמים לא רואים כמה מקבל זמר או אומן או זה, אבל באמת גדולי הנגנים וכו' לא באמת הם מתפרנסים בכבוד וצריכים לרוץ. לכן כשאתה החלטת, אמרתי לעצמי, אני נורא רוצה שיהיה אומן, אני לא מוכן לדחוף לשם. משום שאני לא יודע אם אני לא כופה עליו חיים של סבל לכל החיים, וכשיש לך את האפשרות, גם בדברים אחרים. ואני זוכר שיום אחד אתה מגיע הביתה, אנחנו יושבים בבית בינינו, ואתה מספר לי שבבית ספר קונים פרחים בצבעים שונים, צבע אדום למי שאתה אוהב, צבע, לא זוכר איזה צבע אתה, כחול למישהו רק ידיד שלך וכו'. ואתה אומר לי פתאום שאתה רוצה משהו שהיה, אני מקווה שאני לא טועה בסכום, אבל לפחות בהערכה להיום, היה משהו כמו 200 דולר. למה השתגעת? כמה חברות יש לך? זה לא צריך להגזים. אתה אומר, לא, לא. בבית ספר נותנים את הפרחים לפי חברים וידידים. ואני כראש בית ראיתי שיש עשרות ילדים שאו לא מקבלים שום פרח, או מקבלים פרח אחד ממישהו, ולא רק אדום, אולי רק כחול וכו'. אני רוצה שכל ילד ילך הביתה לפחות עם 4-5 פרחים. ברגע שיהיו לו פרחים גם אדומים וגם כחולים, הוא ירגיש את עצמו חלק מהחברה. פעם ראשונה שאני חושב שהבנו, כמובן על דעת שנינו, שאנחנו חייבים לתת לך את זה פשוט מתנה מהשמיים שאתה נותן לנו, שאתה מבין כמה זה חשוב לאחרים. אני מרגיש היום שהעובדה שהיה לי כבוד עצמי, לאומי, ציוני, מאוד מאוד חזק, זה יקרין לכל עבר, ולמדתי שיעור, דרך אגב, שכל יהודי בעולם צריך ללמוד אותו. שאתה מכבד את עצמך, ואת מי שאתה, מכבדים אותך. שאתה יש לך זהות, שהיא זהות מובנית, אנשים מעריכים את זה, ואני חושב שלצערי היום יש תופעה נרחבת של יהודים שחושבים שכדי למצוא חן בעיני שכניהם, הם צריכים להתנקר למי שהם, לאתוס שלהם, להיסטוריה שלהם, לסיפור שלנו, למדינת ישראל הרבה פעמים, ולצערי אני חושב שזה לא מביא כבוד, זה מביא הפוך. אף אחד לא אוהב אנשים שלא אוהבים את עצמם. אתה יודע, אני דור 15 בארץ, אתה דור 14, יש סיפור משפחתי מרתק. אז בואו נדבר קצת על ההיסטוריה המשפחתית שלנו, ועל הדמויות הבאמת משמעותיות בסיפור הזה. בכיף. אני זוכר מגיל קטן,
אצל הסבים והסבתות, גם אצל ההורים שלך וגם אצל ההורים של אמא, לדינו. זאת אומרת, הספרדית הזאת שמענו אותה כבר בגיל קטן משני הצדדים של המשפחה. אתה יודע, היום מדברים הרבה במושגים של מזרחים ואשכנזים, ופעם היום מדברים יותר על ספרדים, ואנחנו משפחה ספרדית. באמת היא מורשת מאוד מאוד משמעותית, סמכתטים, כן? ספרדים תיאורים, מה שנקרא. אתה דור 14, אני דור 15, ויצא שאחד מבני המשפחה גם עשה על זה דוקטורט והוציא ספר משפחתי. אני זוכר כשבאתי פעם ראשונה עם ענת לטורקיה, איך שנכנסנו לבית, ישר לקחת אותה לספרייה. קודם כל הצגת לה את המורשת המשפחתית, כן? שאנחנו מאוד מאוד גאים בה. אז אולי באמת תספר קצת על המשפחה. הזכרת קודם שלאחרונה הרבה מאוד מדברים, ספרדים, אשכנזים, מזרחים וכו'. סיפור שיש לנו עליך בנושא הזה, חזרנו משליחות בחוץ לארץ, אנחנו עוד מסדרים את הדברים ואתה כבר ברחוב וצחיק עם החברים, לא עוברים 5 דקות ואתה חוזר הביתה ושואל, אמא, מה אנחנו? מה זה מה אנחנו? לא, הילדים שואלים מה אנחנו? אחר תגיד שאתם ישראלים, זה מתאים לנו הכי הרבה. עכשיו, לגבי החלק הספרדי של המשפחה, שזה בא מצד האמא שלי, באמת זה 14 דורות שהגיעו מעיר שנקראת דסה במרכז ספרד. והרבה מאוד שנים, כשהייתי ילד, הסבתא נהגה לספר לנו על המשפחה הגדולה, הדורות הארוכים, ההיסטוריה הארוכה, וזה נשמע סיפורי סבתא. תמיד אמרת, מאיפה את יודעת כמה דורות אנחנו? איך את סופרת? זאת אומרת, פעם אני אוכיח לך. פעם אני אוכיח לך הגיע כאשר עברה מלחמת 6 הימים, ובאחד הימים לקחו אותי יחד איתה להר הזיתים, הראו לי את החלקה של המשפחה, שלמזלנו, החלק הזה של המשפחה השתמר ממש טוב, וכל הקברות, ואמרו, תספור. יש פה את 13 הדורות שקדמו לך במשפחה. אז מכל המשפחה המפוארת שלנו, מי הדמות שהכי השפיעה לך? שתי דמויות השפיעו עליי בצורה רצינית מאוד. הראשון זה באמת סבא יהודה. סבא יהודה שהיה בן אדם שכולנו, כולל עמך וכולל כל האחיות שלי, הסתכלנו עליו בהרצה עצומה. בן אדם שלם מכל בחינה. בן אדם שהתייתם בגיל 5, ישב מאחורי החלון, ועד שהכניסו אותו לכיתה מבלי לשלם, כי לא היה מה לשלם, בלע את עצמו במו ידיו והגיע בסיכומו של דבר להיות מנהל תחנת חברת חשמל בירושלים, והכין אותנו לבחינות הבגרות, ואין ספק שהוא אחד הדמויות שבאהבה שלו לארץ ישראל. בעובדה שהוא לקח אותי ואת האחיות שלי מגיל 0, עם נעליים גבוהות, ללכת בהרים של ירושלים, ללמוד את הצמחים, ללמוד את גרמי השמיים, לימד אותנו לנווט, חינך אותנו לאהבת הארץ, אהבה ללא גבול וללא תלות בדעות פוליטיות, אלא פשוט אהבה למקום עצמו, הוא השפיע עליי. עכשיו, אנחנו, אני תמיד מזכיר את זה, ששואלים ככה מה, בוא נגיד, הרקע היותר אידיאולוגי, המשפחתי, אני תמיד מספר שאנחנו משפחה מפאיניקית. מפאי של פעם, מפאי שהייתה באמת חלק מאוד משמעותי מהקמת המדינה. יש פה אפילו את הפנקס האדום של סבא יהודה. היום הפנקס האדום הזה עושה קונוטציה לפעמים שלילית בחלק מהציבור. אבל צריך לומר, סבא היה לוחם עז נפש בהגנה ועם סיפורי גבורה משמעותיים. שהיה מסתערף, היה בעצם כמרגל, אז עוד לא היה את המילה מסתערף, מטעם ההגנה בכוחות הבריטים, ועבד שם כפועל ערבי כביכול, על מנת שלא יזהו אותו, ובסך הכל בירושלים הכירו אותו כדמות מופתית מאוד, מיוחדת מאוד, מרשימה מאוד, שעל ידו כולנו עד היום, חולמים להגיע פעם אפילו לקצה הרגליים של מה שהוא הצליח לעשות בחייו. אז אמרת סבא יהודה זה דמות שמאוד מאוד השפיעה עליך, ומי עוד? האמא שלך, שמעד גיל 16 אנחנו ביחד וללא שום שאלה של ספק, כל החלטה שקיבלתי לפי הצטה הצליחה, וכשלא שמעתי אז גם חטפתי את זה על הראש, לא ממנה, אלא מהחיים. מהרגע שהתחתנתי איתה, לקחתי על עצמי עול שלא תיארתי לעצמי. הסתבר שהתחתנתי עם אישה שכיוון שהיא בכל הצטיינה, היא ראתה שכולם על ידה הצטיינו, ולא הייתה מוכנה לקבל שום דבר שפחות מזה, וזה הכתיב לך, לאחים שלך, וגם עליי, את הדרך שלנו כל החיים. אז אני חושב ששני האנשים האלה, שהם דמות ומופת בעיניי, השפיעו עליכם ועליי מאוד מאוד. זה ברמה האישית והמשפחתית. אבל היו גם רמות אחרות.
כשהייתי בצבא, עשה לי באמת להיות כמפקדים עליי, המפקדים המהוללים ביותר של טל באותה תקופה. מתן וילנאי כמ"פ ראשון, אחר כך היה איציק סגב, שגם הוא היה מחנך לדוגמה, אמנון ליפקין שחק, שאיתו כבר הגעתי אחרי קורס מ"כים, והוא שלח אותי גם לקורס קצינים. דן שומרון, שהיה הסמג"ד שלנו, ובעצם היה האומנת שלנו בקורס קצינים ודאג לנו. אני חושב שזו הייתה זכות ענקית ברמה הזאת כשהייתי בצבא, לקבל את החינוך הצבאי שלי באנשים כל כך אמיצים, כל כך חדורי אהבת הארץ. בתור מפאיניק, זכית לפגוש גם את בן גוריון. את בן גוריון זה סיפור אחר לגמרי, ואגב לא רק את בן גוריון, גם כל האנשים שהיו בכנסת בעצם הכרנו אותם טוב. בן גוריון הסיפור הוא שאנחנו בחוצפתנו, קבוצת צעירים מהנוער העובד, שהתעסקנו גם בעיתון של זה, ראינו לעצמנו חובה שאנחנו חייבים לקבל ממנו רעיון אישי בבן גוריון, וביקשנו. והוא הזמין אותנו לבקר בבית שלו, בשדה בוקר. כן, אתה יודע, אני חושב שבאמת כל הסיפורים על ענקי הדור ההוא, בסוף גם השפיעו מאוד עליי, כשכתבתי את הספר לא נשוב אחור, אז הרבה מהציטוטים ששילבתי בספר, באמת זה מאותם ענקים שבנו את המדינה, והיה להם אהבה אינסופית גם לעם הזה וגם לארץ הזו. אני חושב שזה משהו שאנחנו כמשפחה, זה מאוד מאוד מלווה אותנו. תשמע, בין האנשים הגדולים שיצא לי להכיר אותם, ואני קראתי באמת מגולדה מאיר את כולם, אני התרשמתי מאוד מאוד משני אנשים שהם בכיוונים ההפוכים, אולי שלושה. קודם כל, שמיר. שמיר שאמרה מהימנים, הימנים שבימנים, אוהב ישראל ועם ישראל ברמה שאתה לא מתאר לעצמך, שידע לתת כבוד לכל בן אדם ואשר הוא אדם, ולשמוע כל בן אדם מה שהוא אומר. מאוד מאוד התרשמתי וערכתי את רבין, שיצא לי לעבוד איתו גם מטעם משרד החוץ בכל מיני ועדות של תאום הפעולות בשטחים ונושאים אחרים. ושמעון פרס, שהיה לנו איתו קשר יוצא מן הכלל טוב, ושגם כשהוא היה נשיא, הוא המשיך לשמור על הקשר הזה באופן קבוע. הוא גם היה איתנו בבית, בכל המקומות שאנחנו היינו, כולל בצ'ילה וכולל בטורקיה ובמקומות אחרים. וכאמור, למדתי מהם באמת את האהבה הגדולה למקום הזה. עכשיו, אמרת שהיינו משפחה מפאיניקית? כן ולא. כי במשפחה אצלנו היה חילוקי דעות גדולים מאוד בין סבתא שהייתה בשומר הצעיר, והייתה מבחינה זאת בשמאל של השמאל, ובין סבא יהודה שהיה אז בחלק הימני של מפלגת מפא"י, בעצם בדעות... אחדות העבודה. באחדות העבודה, שהיה בדעות של יגאל אלון ואחרים. אז גם ביניהם היה אז להיות שומר הצעיר או להיות אחדות העבודה, זה היה מלחמת עולם כמו היום בין בן גביר לבין מרץ פחות או יותר. אבל המלחמה הפוליטית הזאת לא הגיעה הביתה. אני תמיד אומר שהדעות של מפאי שלה, אחדות העבודה, גורם לימין של היום לראות כמו שמאל. זה נכון. זה החבר'ה מאוד שורשים. נכון, בהבדל הגדול שלא דיברו בסיסמאות, אלא במעשים. אנשים שוכחים שבעצם את כל ההתנחלויות שמדברים עליהם היום, החשובות ביניהם, לא הקימו אותם הליכוד, הקימה אותו מפלגת העבודה לדורותיה. ואני זוכר שאנחנו כחבר'ה צעירים, ואני בוודאי שלא הייתי שייך לאגף הימני של המפלגות בארץ, בכל זאת הלכתי בהתנדבות לשמור על מעלה אדומים כשרק הקימו אותה, וכשזה היה קרוונים, כי גרו שם אנשים שאהבתי והערכתי, והם היו זקוקים לעזרה. זאת אומרת, ידענו אז גם לחלוק את האחריות ולהתווכח בצורה הגונה גם בדעות הפוליטיות. ואני קודם כל מאוד מתחבר לעניין הזה של פחות לדבר, יותר לעשות. אם יש משהו שאני רוצה לקחת מהמורשת הזאת, זה באמת, באמת, לעשות, פחות לדבר, ואני מרגיש שהיום בעידן של הרשתות, כל אחד חושב שלצייץ זה לעשות. אני צריך להגיד, לעשות זה להקים יישובים, זה כלכלה, זה לשרת את המדינה, ואתה יודע, אני זוכר שפה שירות, שני דברים. אחד זה שהלכתי יום אחד לבית ספר של אופק, של הבן הגדול שלי, הביאו הורים שכל אחד יספר מה הוא עושה. ואני הייתי אז בצבא, ואני מגיע לבית ספר, ושתורי לדבר, אני עולה לדבר, ושואלים אותי, מה המקצוע שלך? אמרתי, משרת. ואני רואה תופק מאדים נלחץ, כיתה מתחילה לצחוק. ואני אומר, כן, אני משרת את עם ישראל. זה השליחות שלי, לשרת את העם. ואני זוכר שגם... ביום שסיימת את תפקידך, אחרי 51 שנה במשרד החוץ, אז דיברנו על זה שאנחנו משפחה של משרתים. זה הייעוד שלנו בחיים. יש משפחות שיש להם ייעוד, יש כאלה שהם משפחות של אנשי עסקים,
אנחנו משפחה של משרתים, זה הייעוד שלנו. וגם אחי הצעיר, אודי, המשיך בדרכך והלך למשרד החוץ, ואני 30 שנות שירות, וגם היום מה שאני עושה משרת את עם ישראל, זה כנראה יש לנו שליחות. אני חושב שכל הילדים שלי, גם בבא אחותך, כולם משרתים בעצם את החברה הישראלית, מתוך אמונה עזה בקשר העמוק שיש לנו לארץ ישראל, מתוך הנכונות לשמוע את דעתו של האחר. ויש בינינו לפעמים לא מעט ויכוחים בנושאים פוליטיים, אבל לא בריב. משום שאני לא חושב שלאף אחד מאיתנו יש את כל החוכמה ואת הזכות להחליט שהוא צודק. מי צודק, תוכיח ההיסטוריה. לא אתה ולא אני ולא מי שמדבר איתנו. אבל לפחות אף אחד מאיתנו לא מדבר בסיסמאות נבובות. באמת, אני חושב שאחד הדברים שאני אומר הרבה לאנשים, כשאני מדבר ככה על הספר לא נשוב אחור ועל השאלה הגדולה, איך נבטיח את ביטחון ישראל לדורות? מה צריך כדי שנהיה בטוחים לדורות? מה, תראו, אנחנו יכולים להסכים, לא להסכים, אבל כשאנחנו מדברים על זה, זה חייב להיות בחרדת קודש. כי בסוף בסוף, אם אנחנו טועים, אנחנו נגזור את העתיד של הילדים שלנו והנכדים שלנו והנינים שלנו, ואני מרגיש שיצא הספר חצי שנה לפני המלחמה, וקראתי לו לא נשוב אחור, אין לנו אופציה לחזור לגלות, אני מניח שהרבה אנשים הריבו גבה, איזה גלות, על מה אתה מדבר? מה, שלום, מדינה חזקה, צבא חזק, ואני חושב שאחרי 7 באוקטובר, כולם מבינים שקיום שלנו פה זה לא דבר מובן מאליו. אנחנו צריכים באמת באמת לפעול בצורה מאוד רצינית ומעמיקה כדי באמת להטוות את הדרך שתבטיח את ביטחוננו. אני אגיד לך שלמרות שהקריירות שלנו התנהלו רוב הזמן במקביל, והרבה שנים שהייתי בצבא, אתה ואימא ומודי הייתם בחול, היה רגע שהקריירות שלנו התממשקו. הם התממשקו בעזה. הייתה תקופה, השנה הייתי קצין הנדסה של אוגדת עזה, בין השנים 97-99, ואתה היית מנהל מחלקת המזרח התיכון, עם פעילות מאוד מאוד ענפה בעזה, עם דחלן ועם דמויות אחרות. ובעיניי זה היה קצת סוריאליסטי, כי אני התעסקתי בצד של הטרור. חשפנו באותה תקופה, 97, כן, 35 מנהרות על פילדלפי. וראינו שם התעצמות של רקטות וטילים, והתעסקתי בלמגן את הרצועה, ובאותו זמן בעצם אתה פעלת בתחום המדיני מול אותם גורמים פלסטינים, ששנינו עובדים ביחד בעזה, באמת בעולם מקביל, הייתי אומר. אתה יודע, אתה הרי אוהב אמנות, ובטח יודע הרבה מאוד גם על האימפרסיוניזם. והגדולה של האימפרסיוניזם, שאתה מסתכל על אותו מקום, בזווית אחרת, באור אחר, בשעה אחרת, התוצאה שאתה רואה היא שונה. והדרך היחידה לעשות את הדברים האלה מאוחדים, זה אם יש לך את היכולת הזאת לשבת גם מהזווית שאתה הסתכלת, וגם מהזווית שאני הסתכלתי, ולנסות לראות בין שני הדברים האלה איך בונים את המשוואה הנכונה. אבא, אתה יודע, אנחנו אחרי 7 באוקטובר, אני לא חושב שיש מישהו במדינה שהוא לא הושפע מזה. אני לא מדבר על הזעזוע העמוק שיש לכולנו מהאירוע המחריד הזה. אני מדבר כתפיסות עולם, זאת אומרת, כל אחד שואל את עצמו, רגע, איפה אני הייתי, מה קרה פה, איך קרה לנו אירוע כזה? אני רוצה לשאול אותך באמת איפה אתה נמצא בתוך הסיפור הזה, ומה אתה רואה קדימה, איך אנחנו נביא לביטחון וסגסוג בהסתכלות ארוכת טווח? קודם כל, אני חושב שהשביעי לאוקטובר לימד גם את האנשים שחושבים כמוני, שבעצם פעם נוספת לא רק הקונספט הכללי נפגע, גם כל בן אדם, תראה, אנשים שחיו בעוטף עזה והעסיקו את התושבים של עזה, ובאמת בכל ליבם חשבו שעל ידי זה שהם יגרמו להם לעבוד אצלהם, הם יגרמו לסגסוג בעזה ויגרמו לפריחה בעזה, ובעצם הם תורמים לשלום. אני לא מכיר מישהו אחד מהם שמוכן לחזור על הניסיון הזה פעם שנייה. מצד שני, אני חושב שגם אנשים שחשבו שהם בעזה אפשר לרסן את המצב, ואפשר למנוע מהם את הרצון הזה, למרוד ולנסות להציג בדרכם שלהם. גם הם טעו. זאת אומרת, בסיכומו של דבר, צריך לשבת היום ולשבת ביחד, ולנסות לרכז את המוחות מכל הכיוונים. אבל אם יהיה לנו את השכל ואת התבונה, לא ללכת לא צמי ימינה עד הסוף ולא שמאלה עד הסוף, אלא לרכז את כל הכוחות הטובים שיש לנו, ולתת לכולם את הבמה לנסות ולבנות איזושהי תוכנית, אני כן אופטימי. אני מאמין שאפשר להגיע גם להישגים חדשים. דווקא אחרי 7 באוקטובר ראינו שאפילו בנציעים שיש לנו בהם, כמו מודיעין, יש לנו גם הצלחות אדירות.
אנחנו צריכים היום לעשות הכל, להחזיק פה את ההייטק הישראלי. אנחנו צריכים לעשות הכל, לחנך מחדש לציונות אמיתית, למנוע מכל מקשקשי השטויות שמכל במה מוכנים להשמיץ אחד את השני, להפסיק עם זה, ולחשוב היום, כמו שהקמנו את מדינת ישראל, להקים אותה מחדש. להקים אותה בערכים. ואני אישית ממש מתפעל מהרעיון שלכם, אגב, של הביטחוניסטים, לעשות את אותה מכינה בעוטף עזה. מכינה שאתה קראת לה ברוח הנחל. ואני חושב שאין דבר יותר יפה מזה. כי הנחל היה מי ששמר לנו על הגבולות, אבל גם חינך לציונות, וגם חינך ליהדות, וגם חינך להגנת מדינת ישראל. ואני הייתי רוצה לראות במכינות האלה שיש אנשים מכל הכיוונים. ופעם אחת, פעם אחת, לרתום את כל הגורמים בחברה הישראלית למבצע המשותף. לא להשאיר אף אחד מחוץ לאלונקה. ואני מתכוון לעשות גם שירות לאומי לערבים, וגם לצרף את החרדים אלינו, אלה שלא מצטרפים עד היום, ויש כאלה שכן מצטרפים, ואני מעריך אותם מאוד, ולבנות משהו שהוא משותף לכולנו. ואני באמת, כשאני מרצה היום ברחבי הארץ, ומדבר על היום שאחרי בפן של מה החזון לחברה הישראלית, לאן אנחנו הולכים, זה ממש מתחבר, אבא, למה שאתה אומר, ואני מתאר את זה ככה, אני אומר, תראו, אנחנו נצטרך להיבנות למעשה דרך שלושה נדבכים, אחד, ציינת אותו. במדינה הזאת כולם צריכים לשרת. בדרך כזו או אחרת. כולם צריכים להיכנס מתחת לאלונקה. יש הרבה דרכים. ויש הרבה דרכים, אבל כולם צריכים להיכנס מתחת לאלונקה ולתרום למאמץ הלאומי, ואני חייב להגיד שהתרומה הזאת היא רק תלך ותתרחב, כי אם אנחנו מדברים היום לדוגמה על מערך מילואים, עד גיל 45, היום כבר מתחילים לדבר על משמר לאומי, שנצטרך לעשות מגיל 45 אולי עד 65. פעם היה אגה. נכון, אגב, ולמעשה היום אנחנו מבינים שאותם רעיונות שהביאו אותם בקום המדינה, ואיכשהו המדינה נטשה אותם לאורך הדרך, חשבה שהיא נמצאת באיזושהי מציאות אחרת, היום אנחנו רואים שהכל רלוונטי, שצריך אגב, או איך שרוצים לקרוא לזה היום משמר לאומי, שצריך מערך מילואים גדול ומשמעותי, וכדי צריך גם שירות לאומי, כולם צריכים להיכנס מתחת לאלונקה, אבל אני תמיד אומר, אנחנו לא ספרטה. זאת אומרת, אנחנו לא אומה שמקדשת רק צבא, אלא אנחנו אומה שמחה, תרבותית. אפשר להיות גם אתונה, כן? לחגוג דמוקרטיה וליברליות ומוזיקה ותרבות. אני חושב שאולי התכונה הכי חשובה שצריך, אתה צריך לאהוב את העם שלך, את כולם דרך אגב. עכשיו, תסכים איתי שבכל החברה הישראלית, על כולם יש לנו איזושהי ביקורת, לכולם יש איזה שוליים שהיינו רוצים שלא יהיו, לכולם, ממש לכולם. אבל צריך לראות את הטוב בחברה, יש לנו חברה מדהימה, אתה יודע, 30 שנה של שירות צבאי, ואתה 51 שנה בשירות הדיפלומטי, אתה רואה את כל עם ישראל. ובאמת, באמת, עם נפלא. ואם נדע באמת להיות אומה מגויסת, ונדע גם לפתח את התרבות והשמחת חיים שלנו, והערכים הכלל אנושיים שהורשנו לעולם, כמו שמצוין במגילת העצמאות, אבל יותר מזה, נדע באמת, באמת להיות מחוברים לאתוס שלנו כאומה, ליהדות ולציונות. אני חושב שהשילוב של שלושת הדברים האלה, זה המפתח להצלחה, וכולם צריכים להיות בתוך האירוע הזה. תראה, דיברנו קודם, כשדיברנו על בית הספר שלך, על הסיפור של הפרחים. כמה שהיה חשוב לך שכולם יקבלו פרחים. הייתי רוצה שגם ברמה המדינית, כמו שאתה חשבת שכל אחד ואחד צריך לקבל את הפרח שלו, כדי שהוא ילך מרוצה הביתה, הייתי רוצה שגם ברמה הלאומית, כשמדברים על תקציבי המדינה, כשמדברים על החלטות, מישהו יחשוב שהפרחים האלה לא מיועדים רק למישהו אחד. כולם צריכים ללכת מרוצים הביתה. אבא, ממש תודה על שיחה מרתקת. אני חושב שדיברנו היום על דברים שלא יצא לנו אף פעם ממש להעמיק בהם. זו באמת הייתה הזדמנות ייחודית, ובהזדמנות זו אני רוצה להעניק לך ולרשום לך הקדשה. תודה רבה. גם לאימא. תודה רבה.